האמת שכבר תכננתי איזושהי שאלה, אבל הוא ככה לקח לי אותה בדרך, הוא כיסה את רוב התחומים. מיליתי את חובתי. אז אני רק ישנה מילה אחת בשאלה המקורית שלי. בעיקרון... תספר לי רגע על עצמך, תמיר, מה... אני סטודנט למשפטים, שנה שנייה, מסיים שנה שנייה, בן 28, עובד, מקלקל את עצמי, וחיים. מעמד הביניים. כל הכבוד. לחלוטין. כמובן צבא וכל השאר. אז ככה, היית בליכוד, אמרת בית לא עוזבים, עצרת בהצהרות ולמחרת, לא למחרת, אחרי תקופה עברת לקדימה. יום לפני אותו תרגיל, אני לא אכנה את זה בשמות, אני לא עיתונאי, אבל אותו מהלך של ההצטרפות לקואליציה, יום לפני ראיתי בטלוויזיה, מופז אומר, אנחנו לא נכנסים לממשלת נתניהו, ונכנסת. קודם אמרת שיש דברים שאתה מצטער, טעויות והכל, כל זה, ואני מבין את הפוליטיקה, פחות או יותר כאזרח ולא כמעבר. השאלה היא, האם לאזרחי המדינה לא מגיע איזושהי פוליטיקה מסוג אחר, איזו פוליטיקה ישרה יותר, כאלה שאנשים שיכולים לבוא ולהגיד ככה וכך יהיה, בצורה קצת שלא נראית טיפה מלוכלכת, או טיפה תרגילים וטיפה מאחורי הקלעים, ומשהו קצת שונה. אני חושב שאנחנו מציעים מציאות פוליטית אחרת. בסופו של דבר, כאשר ענייניה של מדינת ישראל עומדים על סדר היום, ובמקרה הזה זה ממשלת אחדות, ובמקרה הזה זה מניעת בחירות מוקדמות, שבעיניי היו טעות, ההכרזה של נתניהו על בחירות מוקדמות הייתה טעות. אני חושב שברגעים כאלה האינטרס הלאומי גובר על האינטרס הפוליטי. עכשיו, ברור שאי אפשר היה לעשות איזו הכנה, זה קרה ביום אחד. ולכן גם חלק מהציבור, ואינני מאשים איש, התפלא שזה פתאום קרה. אנחנו באמת לא התכוונו להיכנס לממשלה הזאת בעתיד, אבל משעה שעלה הנושא של האחדות לצורך מניעת בחירות מוקדמות, שהוא הכריז עליהם, אני חשבתי שנכון לתקן את זה. והחד משמעויות בפוליטיקה הישראלית היא חיונית, אבל לעולם האינטרסים של המדינה עומדים מעל לזה. ואני לא פוליטיקאי ותיק מדי, שנותיי בפוליטיקה ידועות, אבל אני רוצה לומר לך שבהתלבטויות הללו הפוליטיות, הסוגיה מה יגידו ואיך זה ייראה ואיזה דימוי יקרה ומה יקרה לנו בסקרים, היא שאלה משנית. השאלה החשובה היא האם זה היה טוב למדינת ישראל או לא. אני חושב שמניעת הבחירות המוקדמות, בסופו של דבר, הוא טוב למדינת ישראל. טוב למדינת ישראל או טוב לקדימה בגלל הדשדוש בסקרים באותו... לא, תראה, זה הייתה בקשה שלו, לא בקשה שלנו. הרי אנחנו לא יכלנו לדחות את תאריך הבחירות. הוא בסופו של דבר רצה למנוע את הבחירות המוקדמות, בגלל שבשישה למאי הוא היה בוועידת הליכוד וקרה שם מה שקרה. זו הייתה הצעה שלו. זה לא הייתה איזו הצעה שלנו להצטרף, הרי אם הוא לא היה רוצה, לא היה קורה. היה לו 65, והוא יומיים קודם, שלושה קודם, החליט ללכת לבחירות מוקדמות ב-4 בספטמבר.